אז מה קורה חברים? כאן מנור ועוד סרטון עם אוהד. שלום. אנחנו הולכים לקנות לבדוק חטיפים שאנחנו קנינו, נכון אוהד? קנינו את הדבר, תראו. זה מאוד, אנחנו קנינו את זה וזה מאוד שובר לך את השיניים. אז אנחנו באים לנסות על זה, נכון? כבר טעמת, אני לא יודע אם אוהד. את גם. שכחנו גם לעשות לכם סרטון אם אתם מכירים את זה. נכון, שכחנו. וגם את הפיצוצים רגע, לא טעמתי את זה, חכה. את מה? את זה, את המנטוס. שנייה. מנטוס. יש לנו גם טרופית. הולכים לטעום את כל זה. והנה האדם מטעם אוכל. איך טעים? טעים? חבר'ה, אנחנו שיחקנו WWE. מי ניצח? אני או אתה? שנינו. אבל בסוף הקרב אני ניצחתי. כי אפשר עליי. אבל עוד יותר טוב ממני ב-WWE. תעשה כאן עם הראש. רגע, הם הגיעו לסרטון למטרה שלנו שאמרתי שהם יצרו ספינים? לא. חברים, מועד כבר רוצה להראות לכם. אבל עדיין לא. אנחנו עוברים לטרופית. חבר'ה, עכשיו אני עם טרופית. ואני את המנטוס. כי עוד לא אוהב טרופיות. עוד נשבר שן. עוד נשבר לך שן. עוד נשבר שן, חבר'ה. שמעתם את הבום הזה? עוד נשבר שן. אוהד, אל תתקרב אליי, נשבר לך שן. אנחנו מסיימים את הטרופית ואת המנטוס שלנו ואנחנו חוזרים. תראו שבאמת. חבר'ה, אתם רוצים שאני אראה לכם את הטוקי? יש לי טוקי. מוכנים? 3, 4. תרשמו עידה חמוד. רוצים לראות את האוגר של מנור? רוצים גם לראות את האוגר? בוא נעבור לאוגר.